טוב, אז היום אנחנו נלמד איך עושים הערכת עובד. בעצם הערכת עובד זה כלי שנועד בעצם לתת לעו"סית ברווחה או למשרד הרווחה בעצם איזשהו תסקיר על מה שקורה לליווי בעצם. מה הצרכים של הלקוח, למה הוא צריך את הליווי שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות בשבילו, מה אנחנו עושים בשבילו, במה הוא יתקדם, במה הוא לא יתקדם, מה החוזקות שלו, מה החולשות שלו, כל הדברים האלה. ואת זה עושים אחת לשלושה חודשים, על מנת שהליווי שלנו יהיה לו תוקף בעצם, שיהיה לו משמעות, ולא יהיה סתם ליווי של, אנחנו לוקחים את הליווי בתור איזשהו שיחת טלפון פעם בפגישה פעם אלא שיהיה איזה תוכנית עבודה מסודרת, איזה מטרות ויעדים שעליהם אנחנו עובדים. בעצם, בעצם בהערכת עובד מה שאנחנו עושים, אנחנו משקפים את מה שקורה ובוחרים שלוש מטרות מתוך 11 מיומנויות העבודה, שבעצם זה 12, הוסיפו גם את המיומנויות ה-12 שזה כלים טכנולוגיים. אז בעצם אנחנו בוחרים שלוש מתוך ה-12 האלה, ואנחנו בעצם צריכים לכתוב מטרה, שזה משהו שבאמת צריך ללמוד בנפרד, איך כותבים מטרה. אחרי שאנחנו בעצם בוחרים את שלושת המטרות, אנחנו כותבים מה החולשות שלהם ומה החוזקות, אנחנו נראה את זה עכשיו. אז בעצם נכנסים לרעיונות, וברעיונות מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים הוספה. ברגע שיש הוספה, יש פה מקום השאלון, זה לא רלוונטי. תאריך השאלון, קבוצה, אם יש לכם, אז צריך לעשות תעסוקה נתמכת. סוג שאלון, הערכת עובד חלק א', יש לו שתי חלקים. וסוג ישות ממלא אחד עובד, זה בעצם אנחנו הרכזים. סוג ישות ממלא 2, אנחנו אמורים לעשות את הערכת עובד עם הלקוח, או במקרה הכי טוב, זה עם הממונה על הלקוח. זאת אומרת, הבוס שלו, המעסיק שלו, מישהו שנמצא איתו בקשר בעבודה ויודע מה קורה איתו, איתו הכי טוב לעשות את הערכת עובד. אני אדגיש רגע ואני אגיד שהערכת עובד עושים אך ורק למי שעובד, מי שבשלב של חיפוש עבודה, לא משנה כמה זמן השלב הזה אורך, 3 חודשים, חצי שנה, שנה, זה לא משנה, לא עושים לו הערכת עובד. הערכת עובד עושים אך ורק למי שנמצא בתוך מקום העבודה, עובד, אז אחרי 3 חודשים, בעצם כל רבעון צריך לעשות לו הערכת עובד. אז אם הוא התחיל, נגיד, בחודש 4, אז בחודש 7 עושים לו הערכת עובד ראשונה, חודש 10, חודש ראשון, חודש רביעי, ככה זה חוזר. אז כל אחד לפי ה3 חודשים שלו ממתי שהוא התחיל. אז אם אנחנו עושים את זה עם הלקוח, אז אנחנו נבחר פה את המתמודד. אם אנחנו עושים את זה עם המעסיק, אז אנחנו נכתוב פה איש קשר. חשוב לעשות את זה עם המעסיק, כי אז הנתונים הם הרבה יותר מדויקים. אבל אז אנחנו לוחצים על אישור, ייפתח לנו חלון חדש, שמראה מה אנחנו רוצים, שבעצם שואל אותנו את כל השאלות. אז השאלות בעצם שיש כאן זה שאלות כלליות. בהתחלה, האם אתה מרוצה מהתפקיד במקום העבודה? יש בסך הכל 15 שאלות בחלק הראשון. אה, זה בעצם מה אני אומר, וזה מה הלקוח אומר. אז פה אני עונה מה אני אומר, פה אני עונה מה הלקוח אומר, והאם הוא מרוצה מהעבודה, האם הוא רוצה לעשות שינוי. שינוי זה לא חייב להיות להחליף עבודה, זה יכול להיות שינוי בתוך מקום העבודה, שינוי בשעות, שינוי בכל מיני דברים שיכולים להיות שינוי. אה, האם אם כבר נעשה משהו בעבר, האם הושגה המטרה, או שלא, או שבאופן חלקי. ובזה אמנם לא חייבים לפרט פה, תשובות שיש להן מענה מובנה לא חייבים למלות כאן, אבל מאוד מאוד חשוב כן למלות על מנת שיהיה לנו את כל המידע. ואז אנחנו מדברים על כללי, אנחנו מדברים על בטיחות, האם קיימים סיכונים בעבודה, שזה אחד מה-12 מיומנויות. עכשיו אנחנו בעצם הולכים על ה-11 מיומנויות, זה 3 שאלות כלליות ועוד 11 השאלות האלה.
האם קיימים סיכונים בעבודה, קבלת סמכות, עבודה בצוות, יוזמה ומוטיבציה, התנהגות על פי נורמות. יש פה בעצם קצת פירוט איך לשאול את השאלות ולדעת איך לקבל את התשובות. הופעה חיצונית, התמדה במשימות, נוכחות מאמינה בזמנים, איכות העבודה, קצב העבודה וארגון בסביבת העבודה. ואז יש פה עוד שאלה שהיא נוספת, שזה עבודה ללא ליווי או סיוע מגורם חיצוני. האם בעצם הלקוח יכול לעבוד ללא ליווי? האם הוא מצליח, הוא זקוק למעט עזרה, להרבה עזרה לא מצליח, וכמובן שאמרנו, כמו שאמרנו, שכדאי בעצם למנות את התשובה הפתוחה. אחרי שאנחנו מסיימים אנחנו לוחצים שנה סטטוס להסתיים, ואז בעצם ברגע שאנחנו מסיימים את זה, אז זה נכנס לנתיב בתור הסתיים. כיוון שלא מילאתי, אז אני אעשה שמור טיוטה וצא. עכשיו אנחנו נחזור לנתיב ונעבור לאינטק זכיין חלק ב', שנראה מה עושים באינטק זכיין חלק ב'. סליחה, לא אינטק זכיין, הערכת עובד חלק ב'. אז מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו עושים עוד פעם הוספה, אותו דבר, קבוצה תעסוקה נתמכת, סוג שאלון, אנחנו עושים הערכת עובד חלק ב'. פה אין צורך למלא סוג ישות ממלא 2, אלא הערכת עובד חלק ב' עושים לבד. בהערכת עובד חלק ב' יש לנו בעצם גם כן רשימה של שאלות, ובעצם גם כן 15 שאלות, ואז אנחנו בעצם עונים. מספר אי התאמות, זה אומר פערים בהערכות. זאת אומרת, מה אנחנו חושבים, איפה אנחנו חושבים שיש פערים שצריך להשלים אותם, איזה מטרות אנחנו יכולים, כמה מטרות אנחנו חושבים שאפשר, שהלקוח שלנו צריך. איזה מיומנויות בהן נצפו פערים, זאת אומרת, זה בעצם פה זה תשובה כללית למה הוא צריך, ופה זה תשובות יותר מדויקות, איזה בעצם מטרה בחרנו, איזה מיומנות מהרשימה של המיומנויות בחרנו, ואז קצת יותר פירוט. פה אנחנו כן חייבים למלא תשובה פתוחה, תאר את הבעיה במונחים התנהגותיים, נצפים וכמותיים, זאת אומרת, כמה פעמים היא קורית, מה ההתנהגות של הבעיה, כמה פעמים זה קורה במשך היום, במשך החודש, במשך השנה, להגדיר מטרה, שמטרה היא חייבת להיות מונח התנהגותי ונצפה, זאת אומרת, מי יעשה ומה יעשה, באיזה היקף ובאיזה תנאים. זאת אומרת, אם הלקוח שלנו מאחר לעבודה, אז אנחנו אומרים מי יעשה, אז זה יכול להיות או הרכז, או הלקוח, או המעסיק. מה הוא יעשה? זה יכול להיות תזכורת, זה יכול להיות שעון מעורר, זה יכול להיות סנקציות ענישה, זה יכול להיות שיחות מוטיבציה, זה יכול להיות הרבה דברים. בוחרים מה יעשה, באיזה היקף, פעם ביום, פעם בשבוע, פעם בחודש, פעם בשנה, ובאיזה תנאים. זאת אומרת, האם בכל מקרה נעשה את הדבר הזה, או שאם למשל, האם כל יום אני צריך להתקשר ללקוח בשביל להעיר אותו בבוקר לעבודה, או פעם בשבוע, פעם בחודש, אז אפשר להגיד מי שלוקח כזאת מטרה והוא סיכם עם הלקוח שפעם שהוא מעיר אותו בעצם לעבודה, או שהוא שולח לו הודעה שהוא צריך לצאת מהבית או משהו כזה, אז נגיד פעם בשבועיים, פעם בשבוע. זאת אומרת, יש תנאים שאנחנו לא נעשה אותם, אנחנו לא כל יום נתקשר או נשלח הודעה ללקוח על מנת להעיר אותו לעבודה. דרך היישום זה איך עושים את זה בדיוק. כמו שאמרנו, אני שולח הודעה ללקוח בישראל ואומר לו תזכורת שהוא צריך לצאת לעבודה, אני מדבר עם המעסיק לוודא שהלקוח הגיע, שישראל הגיע. האם יש מנהלת נוספת? חייבים לענות פה כן, כי אין פה ברירה אחרת, כי בכל מקרה חייבים למנות 3 מטרות. בוחרים מטרה נוספת, אותו דבר, תאר את המונחה במונחים התנהגותיים, כמו שדיברנו מקודם, מטרה, דרך היישום, עוד אחד, תיאור הבעיה, מטרה, דרך היישום, ואז עושים שנה סטטוס להסתיים, ואנחנו נראה את זה בנתיב בחזרה. אם אנחנו עכשיו ניכנס לנתיב, אנחנו נראה את זה כאן, ממתין בביצוע או ממתין למילוי, לא משנה, אבל זה העניין של הערכת עובד. אז אני אתן ככה תקציר קצר. הערכת עובד עושים פעם ב3 חודשים, כל 3 חודשים בעצם, רק ללקוח עובד. את החלק הראשון עושים עדיפות למעסיק, עדיפות עם המעסיק. אנחנו יודעים שלא כל המעסיקים יכולים ולא כל המעסיקים יש להם סבלנות. האמת היא שאפשר לשלוח להם את
שאלות והודעות טקסט, ואז אחר כך שישלחו את התשובות ואז לבלות את זה בתוכנה. זה גם משהו שאפשרי. אם אין אפשרות עם המעסיק, אז עושים את זה עם הלקוח. חלק ב' עושים לבד, בחלק ב' יש לנו מטרה שאנחנו בוחרים, את הדרך יישום של המטרה, מי עושה, איך, כמה, עונים על כל השאלות, ואז עושים שנה סטטוס להסתיים. וזה משהו שמאוד מאוד חשוב, שזה עד כדי כך שמשרד הרווחה בבקרה בודק אותנו על הדבר הזה, אם זה נעשה או לא נעשה. אז בהצלחה רבה רבה.